שלום וברכה מוריי ורבותיי, שעת חינוך ההורים שבינינו שבזכותה נזכה בעזרת השם ובישועת אור לילדים מחונכים. מצרך נדיר כל כך בימינו, ושימו לב טוב, הוא מצרך נדיר בדיוק כפי שהורים מחונכים מצרכים נדירים, כי ההורים המחונכים מקבלים ילדים חינוכים. לענייננו ראינו משהו מאוד מאוד מוזר בפרשיות האחרונות. לוט היה דבוק באברהם אבינו, תמיד היה צמוד אליו, עד אשר הם נפרדו, ונפרדו בצורה מאוד כואבת. הם נפרדו כאשר נאמר על לוט וייסע לוט מקדם. והביאו אותנו חז"ל הקדושים, והביאו אותם רש"י במקום, שנסע מקדמונו של עולם, אמר לוט הרשע, אי אפשי, לא באברהם ולא באלוקיו. זה מוזר. אדם שהיה צמוד כל כך לאברהם אבינו מתנהג בצורה שכזו, היינו מאמינים שלוט לא למד שום דבר מאברהם אבינו. אבל מיד לאחר מכן, כאשר המלאכים באים להחריב את סדום והם מגיעים ללוט, הוא מתגלה כמכניס אורחים סופר, יותר גדול אפילו מדודו, אברהם אבינו. לוט ניגש לאנשי סדום, ואומר להם, הננה לי שתי בנות אשר לא ידעו איש, הוציאנה את עליכם ועשו להם כתוב בעיניכם, רק לאנשים ענה האל, אל תעשו דבר, כי על כן באו בצל קורתי. במילים אחרות, לוט כל כך מכניס אורחים, עד שהוא נהיה מושחת כלפי בנותיו, ומוציא אותן מהבית למען האורחים. אבל רק רגע, אחרי כל השחיתות, מסתתר כאן משהו טהור וזך כביכול, על הוא הכנסת אורחים. איך ניתן להבין את לוט, שאת האמונה עליה מסר אברהם אבינו את נפשו, ולשמה הכניס אורחים, לא חדר ממנה מאומה למוחו המעוות של לוט. והוא דווקא הכנסת אורחים, שהייתה המטרה השנייה או השלישית בכל פעילותו של אברהם אבינו, נכנסה למוחו של לוט. התשובה היא, מוריי ורבותיי, על האמונה שמע לוט מאברהם אבינו באוזניו ללא הרף. אבל את הכנסת האורחים הוא ראה בעיניים שלו. ואין תחליף למה שרואים בעיניים. אין שני לו. את האמונה שמדובר בשמיעה, לוט לא הצליח לקלוט ולהפנים. אבל את הכנסת האורחים, שהוא ראה את אברהם ואל הבקר רץ אברהם, הוא ראה מה זו מסירות נפש למען האורחים, את זה הוא רכש בליבו, אם כי קיבל זאת בצורה מעוותת, כדי שהסכים לשלח את בנותיו אל מותן. רבותיי, כל מה שנעשה למען חינוך הילדים, יהיה כעין וכאפס לעומת דוגמה אישית. משהו שילדינו יראו בעיניהם. את המשהו הזה הם יסחבו איתם לכל ימי חייהם. ויקוים גם בנו הפסוק והחזון, גם כי יזקין לא יסור ממנה. ברוכים תהיו.